אנחנו בפיורץ. אנחנו בפיורץ. בפרשס מקיץ. כמה שעות לומדים את הטמצס, הסיכום המאמר, שזה בספר החדש של פרי המוסיק. של פיורץ. כל פעם שיש את הטמצס, אחר כך. ללמוד בתוך הדבר. או שנראה את הפרשה, אני חושב בלי הטמצס. כבר כמה שנים לומדים את הפרשה, ואחר כך נראה את הטמצס. אפילו לחבר את זה לפרשה. פיורץ, פרשס מקייס, טמצס וסיכם המאמר. א', כשאדם, אין לך את הטמצס שם? הראשונים אין. יש פה את תמצא וסיכם המאמר א', שאדם במדרגה שפיילה ותחתונה זה סיבה לחזק לאמונה. דבר ראשון, הרב קוצקי אומר שאדם נופל, היצור לא כל כך מחפש את הנפילה כמו שמחפש לשבור אותך את העצרות מהנפילה. ברגע שיש לך את העצרות, זאת אומרת, הוא משתמש עם ההוויה בתור טריגר האיסטוס הזאת. משתמש עם ההוויה בתור סיבה לשבור אותך. ברגע שאתה נשברת, כמו שהיה אומר, חייל שמקבל קליע ברגל, מוציא את הסכין מהתרמיל, פותח את הקליע, נותן את השמטה, מתקשר את זה משביב לפצע, וממשיך הלאה במלחמה. אם אני אשכב על הרצפה, אני אתחיל לבכות, וחפ מהכל מנקו, קבל קליע בראש. איך אני מתרגם את זה ביום-יום? יותר בכל? איך אני מתרגם את זה לעצמי ביום-יום? אז אני אומר, קודם שיהיה לך ברור מה המטרה. כמו שתמיד אומר, אדם צריך לדעת מה המטרה של האויב. אם המטרה של האויב זה סתם לפצוע אותך, לא. המטרה של האויב זה להכניס אותך לעצרות. היום יש מלחמה, הפחדה, זורקים פתקים, מתנקים חשמל, עם טלפונים, נהיה אי בירות, אי אפשר לשמוע חדשות, אנשים עושים בפאניקה. אז יכול לרצח את המלחמה, הם רק עושים בסוף. הכל הם מחפשים שאנשים ייכנסו לפאניקה, זה כל הסוד מלחמה שימשיכו לעסקים כרגיל, שלא יפסיקו את המסחר, שלא יפסיקו ללכת. ברגע שהפסקתי ללכת, הוא כבר השיג את המטרה שלו, שזה בעצם לאבד לך את הדס. זאת אומרת, אדם, ברטני אומר שאדם נופל, הנפילה הראשונה שלו זאת המחשבה שזה מופיע לו במסך. הנפילה, הוא אומר, אופס, אז הוא כבר נפל. זאת אומרת, אם הוא לא מזהה את המטרה של השונא, הוא נפל, אז הוא כבר נפל. ומי שמה שנפל במחשבה, כבר נפל בדיבור, נפל במעשה. אדם תמיד אסור לקחת את זה אישי. לא מחפשים להפיל אותך, לא מחפשים לסבר אותך, מחפשים למנף אותך. איפה אני מתמנף בנקודה של מחר? תהיה בכל. איך אני מתמנף בנקודה של מחר? אני צריך לדעת שכל ניסיון, כל מדרגה שפיילה, שמופיע לי במסך, בדיבור ובמעשה, בא למנף אותי. למנף אותי למה? לאמונה. זאת אומרת, יכול להיות סיבה, ואז זה מביא אותי לאמונה, יכול להיות מציאות, ואז זה מביא אותי לעצבות. השאלה איך אני מסתכל על זה. עם המשקפיים, צריך לשנות את ההסתכלות על דבר. יכול להסתכל על זה הזדמנות, סיבה שאתה יכול להגיע לאמונה, יכול להסתכל על זה
מציאות, אז אין להשתחרר. קיים לזה אנגיד, בסדן, תעזור. נעבוד מראש, כמו יודע, מקור, מכיר את זה. אז אז, לא משתחררים בשום דבר. ואת הספתח להיכנס לאמונה, אני צריך להכיר איפה אדם מקבל את האמונה הכי חזקה, זה לא מתי שהולך לו במדרי גליונה, כי שם הוא אומר, בוח השם, בוח השם, אבל זה לא, רוב דרוב הוא עשה את זה, נותן לבוא, בוא נשתם את המס שפתיים שלו, את הצ'פחה שלו, שמגיע לו, תשמע, שכל אחד בוא נשתם בלעדיך לו, תעשה את זה, המתי שלא הולך לו, ואז הוא צריך לבטל את עצמו לגמרי, והוא לא קיים בכלל, ולהאמין שיש פה משהו מעל הסודי שלו, זה שיא אמונה שאדם יכול להגיע בלי להבין, בלי להסיק. אז דבר ראשון, אומר א', אל תיקח את זה אישי, אל תחפיל את הטריגר של היוש. כי ברגע שפעל את הטריגר של היוש, אוח, נתן את הסלעה וזאת, נחבית בזו בסודרים. ברגע שהוא מפעיל את ברגע שהוא נכנס לטריגר של האופס כמו שקורא לו הוא מתחיל כמו כדור שלג ויש לו מי יתחיל למי אבל כשאדם נמצא במדרג השפל התחתון ורואה שזה לא מציאות, זה סיבה שהוא חזק אותו באמונה אז כל ההסתכלות שלו משתנה לגמרי מה רוצים? סיבה בשביל אמונה עכשיו צריך לדעת מה זה אמונה יש שתי סוגי אמונה יש אמונה שאומרת גוט מה זה קרה גוט? מה אני אעשה? חודש אני אעשה משהו יכול להתרחם איתו להתרחם בבוא נשאר עושה את מה שבא לו זוג תנסה תנסה, תאיס מה אני אעשה? זאת אומרת, זה גם סוג של מסכנות היום יש איזה שם, צולניק צעדי גברה עליו צולניק צולניק, יש איזה שם מה אני רוצה לעשות? לא יש עושה ככה מקבל את זה אמונה עמי הפירוץ אבל שם את זה בוא אמונה זה צריך עוד נוחק נאץ' אמונה אדם צריך לדעת הקודש ברוך הוא נותן את זה הקודש ברוך הוא נותן לך את הכוח הקודש ברוך הוא נותן לך מנף אותך למקום שלא היית מגיע לזה בלי זה זה כאמונה אני לא מבין את זה אני לא משיג את זה אני לא יודע מה זה טובה אני לא רואה את הכוח הפוך, אני רואה שאני הולך להתנס... אני הולך לגי טרסקה אני לא רואה שזה בוא נשלו, אני רק רואה שזה מישהו אחר אני לא רואה שיהיה בזה טוי ו... אני נוכל להרגע ונמצא אני נותן אמונה, לא, זה לא הוא, זה הוא, זה הקדוש ברוך הוא ולא שאין לי כוח, הקדוש ברוך הוא לא נותן בלי כוח איך אמרה... ויוסף היה מבורך גוי זה מכאן, כדי ברוך תן גזירה ונותן את הכוח לעמוד שם. כדי ברוך רוצה למנף אותי למקום שלא יכולתי להגיע בלי הנסוי, נסעת לרחו, נייס ליס, נויס סייס. איך אמר ראש אנטר הקודש, יוסף הצדיק לא היה מגיע לאן שהוא מגיע, איפה זה כתוב הצלחה? הצלחה לא כתוב מתי שהוא נהיה מלך המצרים וכולם השתחררו לו. הצלחה עומד התואר כשהוא היה בשיא השפר שיכול להיות והצליח להגיד שזה הקדוש ברוך הוא והשם איתו והשם מצליח ביהודו וקדוש ברוך נותן לו את הכוח רוצה עכשיו למנף אותו זה הצלוחה כבר עכשיו הצלוחה כבר הגיע כמה שנים אחרי זה הוא כבר ראה שהוא הצליח צור חילוש של לפקוע הוא הצליח לפקוע את המצב הזה לשמוע שהקדוש ברוך הוא נותן את זה וקדוש ברוך הוא
תן לו את הכל, כי הוא רוצה להביא אותו למקום, שלא יוכל להיות בלי זה, אתה שואל מצליח ונוחק, מה שהיה זה כבר היה הכל הפוך. בלי המצב הזה של הצלוחת בתוך הבית סוהר, הוא לא היה יכול להגיע אז לחיות הקודש ברוך הוא. ובגלל שהיה עכשיו מצב של קודש ברוך הוא, אז אפילו כשהלך לו טוב, אמרנו קודם שאדם שהולך לו טוב, הוא רק נותן רובה דרובה לעצמו, הוא נותן קצת לבני שלהם, יוסף הצדיק אמר, אלקים שלחוני מבלודה, אלקים יאנה שלוים פעלה, אני לא עושה שום דבר, ואיסי שגוני שאל תסגור. למה? דווקא במצור מקום הזה, שהוא עבר, מה שהוא עבר, והצליח לשמוע את הקודש ברוך שם, אז במילא זה נשאר איתו בעצמות, אפילו כשהוא עלה, יאנה כביל אמר, ממק לי עבר תסייאת מזה. אפילו שהוא עבר את הכל מה שהוא עבר, תמיד הוא חי את, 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 את המקלי, את מה שיש לי, זה לא לי. יהיו אנשים שאני הכרתי אותם, שיהיו בשואה, כל דרשה, היו מסכים את השואה. למה היו מסכים את השואה? לא בשביל להפחיל אותך. אז אם אני נמצא פה עכשיו, ואני עכשיו מדבר איתך, אני יודע טוב טוב איפה שהייתי בשואה, כפסע בין החיים למובס. אם אני נמצא פה, זה אני רואה את הקודש ברוך. זה רבו שלמד אותנו. תחיה כל רגע ורגע חטוס עם הגסונות, מחאוב עם הגסונות. יש לי מספיק חטאים שלא לא הייתי פה, יש לי מספיק כאבים שלא הייתי פה, אז למה אני פה? שביס השם עם הגסונות. כל שאדם ממנף את האפסיות שלו ורואה מה אני עושה פה, הקדוש ברוך הוא נותן את זה, כל שממנף את האפסיות שלו למקום של סיבה, לא למקום של מציאות, זה מילא רואה את הקדוש ברוך הוא יותר ויותר. אבל מה? הוא צריך לראות לא סתם אמונה שצולניק מומן קודם, צריך לראות אמונה שהקודש ברוך היא עשה את זה, הקודש ברוך נותן לך את הכוח, הקודש ברוך רוצה למנך את המקום שלא יכולת להגיע בלי זה. עוד מעט נראה למה צריכים לזה, מה? אבל להיות פסימי? פסימי זה נקרא, סיבות. נקרא, אין לך טענות על אף אחד. אבל זה לא השיא של אמין, השיא של אמין הזה צריך להגיע למקום להאמין שיש פה טובה, להאמין שיש פה טובה, להאמין שהולכים להביא את המקום שלא יכול לדמיין את זה. מה פה של להאמין? איך אני יכול להאמין? לבטל את ההשגה שלך, לבטל את ההבנה שלך, שיש מקום שזה באמת ככה. אבל אני מוגבל למהבנה שלי, המוח שלי לא יותר גדול, וזה גם צומח, משגרה סיידי גם עושה. זה לא יכול להשיג את הכל, זה כמה שקדוש ברוך נתן לו, ככה הוא משיג. אז מילא אני מאמין שיש פה טובה, אני לא יכול להשיג את זה. אני מאמין שיש את הכוח הזה, אני לא יכול לראות את הכוח הזה, רק מאמין שאני הולך להיות חלש. אני מאמין שזה הולך למנף אותי, מה זה מנף אותי? ראית עכשיו זה, אז גם צמל גייט אינטר. אני מאמין, זאת אומרת, אמונה מביא אותי למקום, דוויתי יש היום כזה... שפה, כלומר זה דמיון מודרך, אסטס. היה רב אחד, אני רוצה להגיד שמות, שאומרים אותי, היה מישהו שהטיפר, מטפל, שמשתמש לדמיון מודרך, כשאתה מסתיר את זה. היה רב אחד שאסקר רצה להסביר לו מה זה דמיון מודרך. הרב שואל אותו, מה זה דמיון מודרך? אז אסקר אומר, חובז נמרב עושה יש דמיון מודרך. למה הרב ירד במעלית כשבא לדבר איתי? למה לא הלכת במדרגות? אז הרב מתחיל להגיד, מדרגות? אני באתי מהחדר השני. זה אומר עוד פעם, דרב את החלוקים במעלית. הוא סדרה בנשיגה, בטרפ. זה אומר עוד פעם, דרב את החלוקים במעלית, הוא סדרה בנשיגה, בטרפ. יאנקי, בגרעין הנמעלית, זה דוס היסטריון מודרח. הצלחתי להביא אותך למקום שאתה בטוח שלא היית שם, יכול להכניס אותך לשם. זה סייסט אמין. אמין זה נקרא, אתה יושיז בשל השידיס, נוק אסקינס אדוס למיש חד מוסה, אסקינס אדוס, זה היה אמפן, לייק דיין הקופ, יצא מדור בנאי החולו, דחסיפם, למח זה זיו דזייל אמפן, יוהין הוכו, בהי טאקו, Wus hat dacht, wus hat mal kurz geliefen. Also ist es da rein, was ist gleiben? A viele ist da lo, er ist sehr, viele ist da mal gisch ist sehr, viele ist da lo chasch ist sehr. Das ist ja doch.
תראה בכל. אדם חו, אחם חו, ולא ידעתיכו, אין חו אחד, בכל הדניון. אתה חושב. לא שומע. שאתה תגמור, המן שכואב לי, שאתה דבר שלא יבלו או אלו. כפי שאתה רב בצוק זה, דבר שלא בא. אתה מדבר עכשיו על דק דבנק, כי יחרד שעצים דק דבנק, כי יחרד יצ להעלות את הגוף למצב של נפש. כל פעם שאדם עושה פעולה כזאת, הוא הופך את הגוף לבחינה של נפש. הוא לא יכול לשאר פה. כמו שאתה אומר, אני נמצא בעולם הזה, אני לא נמצא בעולם הבא, כמו שקורא את הסיפור, שחוסט אחד חזר מהרבא ואשתו שאלת, איך היה עשה הרבא? עוד הרבא זה את המים הנציל הזה. אשתו הבן שלה, תתו מוסטיגי קויפט, איזה מים הנציל. אף אחד לא יכול לדבר איתו, נכנס השכן בפיין, כי מתי שנסעת, לקחת מהלוואה 100 רובל, תחזיר לי את זה. בוא, סרצת 100 רובל, זה כבר. לא סנמסת 100 רובל, זה כבר. אני לא יודע, זה את המים הנצילוס. אתם דלנק תעזץ על הפלייצה וכל, וכנראה שאני לא בצילוס. אתה יודע, אל תדאג, לא תיכנס לצילוס, אבל כל תפילה, כל מצווה, כל פעם שאדם נמצא במערב, כל זמן שהוא נמצא בגוף, אם זה כאבים, אם זה מצב לא נעים, יש לו כאבים. אם זה מצב נעים, הוא נכנס לגאווה. המקום היחידי שאדם יכול להיכנס, כשיש לו כאב שלא יכאב לו, הוא נכנס למקום שקדוש ברוך הוא נותן את זה. קדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח, קדוש ברוך הוא צריך להביא את המקום שיותר טוב. זה לא רק הוא יוצא מהמקום שהוא נוצא, רק הוא לקח את הגוף והכניס את זה גם למקום שקוראים לזה טוב. זה נקרא בתפילה, שפשת סגרש מצווה. אתה לא אמר שקודש ברוך הוא נותן את הכוח. איפה קודש ברוך הוא נותן את הכוח? אני לא יודע, אין לי מושג, אני מאמין. אין, זה הנקודה. כל מה שאתה רוצה להבין, אין פה הבנה. זה אמונה. אמונה זה נקרא, אני לא מבין. אמונה זה נקרא, שאני לא מסיק. אמונה זה נקרא, זה לא מסתדר לי. אבל אני מאמין, איפה? אני מאמין שיש לי גם כוח להאמין. יהודי יש לו את הכוח, גוי אין לו את הכוח, אז רק יהודי יש את הכוח. מאיפה? בא מאברום אביני והם הם באשר הם אברום, יצרי ינקה, והם נתנו לנו את הכוח הזה של אמונה. נענו לבד אין את הכוח הזה. ואז אתה עושה מגע למקום הזה שקוראים זה חוכמה עליונה, שזה המחבר בין היש לעין. המקום הראשון שמחבר בין היש לעין זה החוכמה מעין תמוצה. כל כשאדם נותן אמונה, אבל צריך להיות אמונה, לא סתם אמונה, צריך להיות אמונה שיש שם טוב, ושיש הקדוש ברוך הוא נותן את זה, ויש את הכוח, הוא רוצה למנף אותי, אז אני משתמש את המינימום, מינימום, חוכמה לחבר את המקום שבאמת שם יש את הכוח, ושם יש את הקדוש ברוך הוא, ושם רוצים למנף אותי. אבל אדם שסתם אומר, זה יגנות. אבל כנישי הסכם ונשברים גם מדיים, אתה לא משנה את עצמך, מקסימום אתה מסתובב כזה חכמל אתה, אתה קדוש מונה, זה סלקו מעניין על זה לך. כנסים חברים כסים, מה? חכמים עצמם. כנסים חברים כסים. חשבתי שזה הכי יותר טוב לי בתוך, אז אולי אני מעט בתוך עכשיו. שהקיצה נגמור את זה בעשר דקות. א', כשאודם במדרגה שפלה ותחתונן, לא לקח את זה אישי. לא לקח את זה בתור מציאות. לדעת, הגיע לך הזדמנות, שולחים למענף אותך. זה נקרא סיבה. אז דמוס, ומפרי לך. אוח, סיגות, מה? יכול להיות כמו פגיעה ממישהו? היה חסק לקזמיר, היה מהרבא שלו כבר, שמול מ... שכחתי כבר את השם של הרבא, ורצפו את הרבא ביום שישי אחרי הצהריים, היה צריך לברוח מאיזה עיירה. הרבא שלו אמר, חסק לזעד אחי יצ מסקל, ויצ לן אייס רוצנה. כמה אתה יכול להזכיר? יצ אייס רוצנה. יש פה יהודי, פה הוא מתפלל פה, והיה לו ילדים הרבה שנים. והוא היה אצל ההורים שלו בישלים, ובאמצע התפילה הוא שם לב
שמישהו הליב מישהו אחר בצורה משפילה ביותר. הוא ניגש ליהודי, אמר, תעשה לי טובה. אני יודע שהשפילו אותך, ולא מגיע שיעשו לך את זה, ועשו זה ברבי. אתה צודק להחזיר לו, לי אין ילדים. תתאפק, אל תענה לו בחזרה, ותזכר אותי עם זה שיהיה לו ילדים. 9 חודשים אחרי זה נולדה לו בת. בן, בן. אתה מוכן? לא מוכן לזה. מוכן שסודו ולעבור את זה, ואתה תלך לבקש מישוע. לא סודוס. ויוסף היה לו, נכנס לפייסח בלילה ולא היה לו יין. לא היה לו יין לעשות את הארבע קויסס. הלך לשכן, השכן אמר לו, ברנגע המשקן. הלך הביתה, חיפש משהו להביא לו, ונתן לו את המשקן. ואיזה בושות זה, אמר לו, שכן, אני רוצה להביא לו. אז את האחר כך ההורות שהיה לי, שהתחזקתי לדציה כתבות נותן זה, דבור חותן את הכל, רוצה להביא את המקום. שנים אחרי זה התגגעתי לליל הספר הזה. שעוד הממד רגש, פיילה ותחתוינה, שידע לא מחפשים להביץ לו, לא מחפשים לקחת ממנו, מחפשים לתת לו כוחות, נרסים למענף אותו. וסיבה לסחזיק באמונה, הוא לא יגיע לנקודה של אמונה, רק על ידי המצב הזה לחוד דמיר תהיל, רק מתי שהוא מגיע למצב של דמיר. אמונה היא, מה זה אמונה? זה לא מספיק שאתה מאמין שקודם ברוך עשה את זה. הכל מייס השם יסבורך. היפלוס האמס נותן לך את הכל, לתכלס הטוי וגם רוצה להביא אותך למקום שלא יכולת לבלי זה. הסיבה הנעל, הכאב, ברגע שזה מביא אתך אמונה, זה מביא אתך לשיא שאת יכול להגיע מההבנה להשגה שלך, זה נקרא לבטל את ההבנה, להביא את ההשגה, אז אתה מגיע למקום שכון זה אמונה, נקרא לזה המקום הזה חוכמה עליונה. חוכמה עליונה זה איפה שהמגע בין היש לעין, שם עובר כל האינסוף, נכנס לצמצום, המקום צמצום, ואז אתה יכול לקבל משם את כל השפע, כל השפעות. אבל מה אתה צריך? אני חושב, זה צריך לעשות מעקף. מעקף זה נקרא, אתה נמצא במקום של יסוד, שמה שלא יהיה. יש היום מושג, שמסתם איזה עורק, אז עושים מעקף לעורק השני, ושזה יעבוד איך שם. אדם צריך לעשות מעקף, להגיע כאן, שזה בן גבן, כמי כסף. אדם צריך לעשות מעקף, מהמקום שהוא נמצא עד המקום של חוכמה עליונה ומשם להמשיך את החיות שלו. לבטל את עצמו. במקף זה נקרא, אתה חותך את השיא העליון שלך, השיא התחתון, ואתה יונק ישר שם, שאתה לא מבין, לא משיג משהו טוב. אבל זה מלחמה, כל שנייה, עשית מקף, לא כל שנייה עוד מקף. כל שנייה, הגוף מלחם שאתה כן מבין, ואתה אומר, אני לא מבין. גוד, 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 רק למשל מכף, כן? זאת אומרת, אדם צריך להגיע, יש לו את הכוח הזה, לבטל את כל השבע, את כל המידיס, ואת כל החוכמה, כל הבינה ודס, ולהגיע עד לחוכמה, וזה נקרא איזה מכף. אתה יכול להגיע למקום הזה של אמונה. במקום הזה שאמונה, זה טוב לו, הקדוש ברוך עושה את זה, צריך להביא אותו למקום שיכול, לא יכול להגיע. מצוות מדו, מלא מדו קיצר, יורים, יורדה תדע לו באזור. א', רוד המדרי גשפי לתחתוין, אז עושה שני מדפרזיין לך, אזור ויסן, עד עושה הזדמנס, הסיבר ובשך, ובדחצי ברנגן, ונקיד אפנאמינה, ובדקנס השיקים, ונקיד אפנאמינה, אז הוא יש טארק, ונסגייטת גיט ונסגייטת שלך,
was er geht, er gibt kein System für sich, aber was er geht, er schlägt aus sich ein System für sich, müsst ihr leben, ganz in der Mine. Zweitens, der Mine ist nicht nur abschad, der Beschäfer will er soll, der Mine darf sagen, noch ein Kneitsch, der Beschäfer gibt es, der Beschäfer gibt in der Keuer, der Beschäfer muss sie bringen zu einem Platz, und so hat nicht, ich kann sie kommen, und er, verwusst, so zwei Sorte Mine, so eine Sorte Mine, ein Kadosch Mone, Amen. Aber es noch was die Amen, was bringt sie am Menschen Simcha. Es noch was die Amen, wie bald sind was tauschen sich Sachen. Es noch was die Amen, was er kann bringen nach Spurs nach sie warten. Es ist Amen, aber es ist nicht die Amen, was sie Sachen kommen. Das ist Brian. Ja, Amen, ja. Ich habe auch gesagt, dass es nur Zollnig. Zollnig. Drittens, Asibbe, Kishmavia Amen, Wenn ein Mensch lebt, der muss er meine, miskashe sie bechochme lioine. Der höchste Platz, er hat drei Stahlschlitz. Kochme, bine, das, kaiset, wird, fest, nichts, kod, ist, so. Und so, du, das, hier, schon, was, hier, schon, was, hier, schon, was, hier. Ein Mensch hat der Koeh, kebrus, ich lege so, ich bin vermachende Mojach, in der Weg ein, heche de Midis, heche de das, heche de bine, heche de chochme, zieh kim sie bechochme lioine, ודאתה דחיבור פין חכמה מיט אין דאס הייסט צדיק במינוסוי יחיה החכמה תחיה בלייו הקים ציץ הפלאץ זה תונג לי פין חכמה דאתה דשפוע גם צד אז פתל צריך קיים לשתוב דו במי כאן החסרו פשטל דוח דיימו שגאי רען היש גאי רען העצו דקוס כזאת אז ואין המנש פל הזיך נשא זה יבאת ונפילה והזיר דמנש הוא צברוכן אבל אם המנש ואת צברוכן אז הוא ניתק את האחיר שלו ברגע שהוא נמצא במקום של אמונה אז הוא ממשיך הלאה את האחיר זה לא נותן לעצבות לשתלט הדפה השתית מה שסימך מביא מצווה הכי גדולה לא יכול להביא מה שעצוס מביא אבל הכי גדולה לא יכול להביא למה? כי ברגע שנכנסת לעצבות נכנסת לנתק מההשפעה שלך איך? זה חכמון, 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 זה הגעת למקום ששם זה הקשר בחוכמה ליונה. וברגע שאתה נמצא במקום הזה של חוכמה ליונה, דוד גפינצח שוין, הטוב, איזה אמץ מרפאית המחשפיר לך נשת. אז נשאר פגיטס, מחשפיר לך שזה חוב כורך. איך זה יש הגעית בין ארגל? יו, אבל דוד מסתנדס. אבל מדקים סיצה פלאץ וחוכמה ליונה, גלייבסטה, דיך כנס, יש מסיק זן, עשתו הזעזק, עוד בשאף המחציך, כן יש מסיק זן, אז אחד הכוח, כן יש מסיק זן, אז שחקים את הלוסד נעים הטוב, שפקר, דה מוקים, ושחקים צי, חוח מיליון, אז גיב מדי כוח, אז הוא כאן השתיים דעות, הם ויסן, הדעות הדעות הטוב והגרוניס, וזה אין המסיק, מסתכל למעלה מהטבע, אין טבע שפיר, איך נחפשתה, אין הרבה מסיק, ונחלב מעל הטבע, אבל גלי בחסדו הזה, אז איך אפילו שפיע עשר שביל בסיש מסיק, אפילו כל בסיש תאר רובי. אפשר להמשיך? זה הכל השאל זה ככה יותר אחר. תאמין לי, בואו תעשה יותר. בסביבה, סביבה, גולי. בגיע לחכמה ליונה, שם יש לך את השמחה, שם יש את הברכה, שם הדברים משתנים, אפשר למשוך משם ישועות, אפילו בדרך נס. למה? זה לגבי יוסף הצדיק. יוסף הצדיק האמין שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. יוסף האמין השם איתוי, כל השם מצליח ביודוי, אבל היה לו הזדמנות פה להגיד לשר המשקים, זה שלך, יש לך איזה שתת לוס, אבל זה גם הקודש ברוך הביא את השר המשקים לפה, לא גבר בדיוק הוא חלם, בדיוק אני יודעת, זה הכל בסדר. בטוויות שהיה צריך פה נס, היה צריך לו השתנס, זה לא היה מספיק אמינה בטבע, צריך אמינה מחוץ לטבע, לא אמינה שהוא מסתדר לו האמינה, הוא היה צריך אמינה שלא מסתדר אותו.
מנה שלא מסתדרת לו, שהוא דיבר אליו, והוא לא עשה כלום, במקום להיכנס חגמח, חושים יתרון הזה, ולבטל את עצמו, שגם זה הוא לא מבין, אז הוא יכול לעשות השתמס. בשביל להציע אותו מהמקום הזה, שקוראים זה הבור, והיה צריך לא סתם אמונה, היה צריך להגיע למקום של נס. מקום של נס צריך עוד יותר נקודה של אמונה. זאת אומרת, יש שתי סוגי אמונה. יש אמונה, ריף תסור מדרגה שמינס בביטות, נקרא לזה. אבל רבן אבחי אומר, ילד, מאמין, ואמא שלו, אם אתה יתו לאכול. אחר כך, הוא יש אבא מביא את האוכל. זה לא אמא, זה אבא. אני מבין באבא שלו. כך פתאום רואה שהוא יכול לבד. זה לא אמא של אבא, זה כן עליי. כך הוא שם לב, דף עמודה בשפר אוכס, או רגל, או סדוס, או ינס. פתאום מגלה, שזה אבא שלו, שואל. אבל מה שהוא יכול, הוא יכול לבד. כך הוא מאמין שלא רק משהו יכול, לא יכול לצאת לבוא נשלם, וגם מה שיכול, וגם צאת לבוא נשלם. עד פה זה מנה, שכלום זה מסתדר. מסתדר שיש אמא שלו, מסתדר שיש אבא שלו, מסתדר שהוא יכול, מסתדר שיש גשם, תחזית אומר שזה, זה בסדר שהוא משהו מסתדר פה. עכשיו, מדי גשמינה שבתוך, מסתדר בדיוק הפוך מה שהוא מסתדר, בדיוק הפוך מה שהוא עושה, אלוס גאי פיק כפוי. איזו כפן שר המשקן, זו אין שר המשקן פגס, אגי טרקס עושה וטלינגס, ווס עתיד גאי פינק פקט עושה זה. ודוס דף האורך הציג כמנצי המינה, די סורת המינס למעלה מטה, ודי סורת המינס למעלה מסור, ודי סורת המינס המינה פן חוך מליונה. ווס דף מציג כמנצי די המינה, ואלף, הופכים את הגשם גם לרוחני, כי הגשם לא יכול להזיק שם, עתיתן אפסלק ותדות פברנט, ובית יכול להמשיך ממקום שמעל הטבע את הישועה. אבל אדם שלא נמצא במקום של אמונה, הוא לא משנה אותו, ולא יכול להמשיך שום ישועה משם. אז אנחנו רואים את זה? אנחנו אומרים, כן, אני לא ראיתי שם. אנחנו אומרים, דורף מדברים. אמונה העליונה זה נחתה במקום, זה הולך הפוך על הפוך, ואני שותק ומבליק ולא ענה, וזה מה שדו שאומר אותם. וסבלת מי שמציק לך מה שלא יעקב דיו זה מסתדר ועוד אלמס ועוד החוכמת זה היה חמש מגיע לחוכמה עליון אפשר לעם שתומן ישיע בדרך החוכמה עליונה, תדע לך, יש סדר השתל שלו, זה הקדוש ברוך הוא כשהוא משפיע לעולם הזה, ולא עושה את זה ישירות לחשבון של הבנק שלך, ואת זה דרך הממשלה, הממשלה, דרך השרים, השרים, דרך קופת חולים, קופת זה, ומתוך לאומי, נאמר ספוצה אין החייל שמרם, אבל זה קיפניש גלח, פינם ושמשו לגרח עדיין חייל שמרם, קיפניש גלח ובואים שם די חייל מלאנס, גאי תראי בחוך מצבינה, צדס, החייס, הגביר, צדס, היידן, שטלשנס. אבל אני צריך לזהות מאיפה זה בא, זה מגרם במקום, קיפניש לחוך מליון, שם זה המעבר הראשון. אז בשביל שאדם ישנה את דברים, הוא צריך להגיע עד למעלה, לא מספיק שהוא הגיע לדס, לא מספיק שהוא הגיע לבינה, כי שם הוא לא יכול לשנות דברים, הוא נמצא במצב תקוע, הוא צריך לחיות שם, כי אם, לא, כי אם הוא לא מגיע לחוך מיון, הוא לא חי, וברגע שהוא בא למקום של חוך מיון, הוא כן שמם שזה נשפוע סוף. חוך מיון, שם זה המקור של הברוכס, שם זה המקור שמגיע להם, נסבור את המשפיע ברוך הוא. היית פה, יש פה, ססור השתמש, שמשל יש לנו כזה וי-פיי, שמעת מה אני מדבר, וי-פיי, מה זה וי-פיי? לא תודה. אבל יש עיירות שאתה נכנס שם, בכניסה לעירה כתוב שכל העיר מרושת עם וי-פיי. אתה בא לטניה, תלוויר, ואיז קודם בסר לפלצה. וגיא, אתה המסעדה. אתה פותח את הזה ומתחבר לוי-פיי. למה? כי אתה מאמין שכתוב שיש פה וי-פיי. אתה פותח וזה עובד, חפה, אתה עשה הרבה תניש, קלאפ תוך מטיש וסגישנו. זה בזרדו, הטלפון. זה נוח פשוט. מחבר, בזק שם לך קו, משתקל, אומר לך, יצ כנס תרד וגם צוורת. הייפסטורפן ברצת. איך זה עובד? אתה יודע איך זה עובד? כמושג.
איך זה מתחבר, מאיפה זה בא, איך זה דבר. שחקה ששחקלת. אותו דבר, תוי עומד שהחוכמה עליונה. תוי עומד, החוכמה אם אתה מוצא. תוי עומד, אמונה זה לצאת מהחוכמה שלך. הפיוץ אומר שתדע לך שהמדרגה השפיילה ותחתונה זה לא מציאות, זה לא יותר מסיבה להגיע לך לאמונה. אם חסר לך אמונה, היית צריך שום לגמרי צנץ. החוכמה עליונה היא מכל הרוחת והמגיע עליה מזור השפט. עכשיו, איך אני יודע להבחין, אולי אנחנו כבר יושבים פה, איזה חצי שעה כמה שאנחנו יושבים פה, שאחד אמר לרב, אני כבר מבין מה שאתה אומר, מה הלאה? איך אנחנו יודעים, אני כבר הגעתי לנקודה של הביטלולו, כל לפי כזה הסבר יפה, ואתה כבר אפשר לרוק עליך, אפשר לצוק עליך, אפשר לדרוך עליך, אפשר לגנוב ממך, אתה צריך, איך אני יכול לדעת, באמת אני שם? זה מספר שבע. כל זמן שאתה מצטער, יש לך כאב במצב השפל, עוד לא יגעת את זה. כי שמה אתה נמצא במקום של שמחה, שמה אתה מקב מקום של השפעות, שמה אתה נמצא במקום שאתה יכול לחזק אחרים, לא שיצטרכו לחזק אותך. אז כל זמן שמצטער מן הירידה שאין לו ירד, הוא מליבש בטבע ואין נקוש של למעלו. וזה הכאב, מה מריבוש היה מסביר, מאיפה המקור של הכאב? המקור של הכאב, אתה צריך לעבור מהטבע, לחוכמה עליונה ולאמונה. אתה צריך לבטל את ההבנה שלך ולהגיע לאין המובן. את המעבר הזה לעבור מהבנה לאין המובן, אז בהתונגריף מסירה ביטקה במיסה. כמו שאדם חי, ואחר כך הנשום הולכת לעולם העליון. גאית לך בסרה פלאצה, גאית לך שווחרה פלאצה, גאית לך בסרה פלאצה. אם כזה נתן צעקה בסוף העולם, מה צויפה? מוסיס, כי ברגע שאתה רוצה לשחרר את היש, היש שטל צחן קיינג, מוסיס זה צעוק ומסמיגית, this nagdis ali btsiga in matzef an ein dort mit kozma shatan nimtsa bmatzef shel ke'ev ze nikrat nimtsa bmatzef shel teva shelo natan lecha leshtacher eich ani chol levdok im ani kvar avarti lo avarti lefi harama shel ke'ev ani chol ledat kam etkadamti bhatkhala kol echad etzben oti היום לא כל אחד מעצבן אותי, אבל מישהו חברת מעצבן אותי, זאת אומרת, עוד לא עברתי לגמרי, אז גאי צביסטה, עושים בציגיו, גאי תסרים בנוח הנקודה, נוח הנקודה. נוח הנקודה, אולי אתה טיפי, שסוף אוכל, אבל לאט לאט, איך אני אומר למה חתרונים שלי, מכמח, בלי הרבוס מלי, אם משנה, רואים ולשם, מכמח, רוס מלי. אבל בתנאי אחד, תגידו לי קודם מה הולכים לעשות אותי, אז אני יכול לשכנע, ואנחנו שום בוס, כתב ועודיו, האם זה בא בהפתעה, זה גאוטופית, גם זה איך גם צריכה לא יודעת. זאת אומרת, תמיד יש נקודה שאני מגלה את הקדוש ברוך הוא שלא גיליתי אותו אף פעם, איך אני יכול לגלל אותו? רק על ידי המעבר שעובד, שלא מסתדר לי, אני צריך לבטל את ההבנה שלי, להגיע לאמונה, להגיע שזה טוב, הקדוש ברוך הוא נותן, זה יוצא למנף אותי, אז אני מגיע למקום של שמחה, כגומל עלי אימוי, הקדוש ברוך הוא כמו ילד, בטוח באמא שלו, ואמא שלו נתן אותו הכל מה שהוא צריך, והוא הולכת לקדם אותו, כך אנחנו צריכים לחיות, ואומרים שהוא כגבורים. איך אומר דוד המלך? אין, לא נתתי נטורים, לא בני סבניונים, דרך שהוא סבני, וזה שתי תנדות, אין לי ידיים ורגליים, כגוי למית לפניך, גול מדורי עניך, דוים אני לפניך. כאן זה מבט, אבל זה מסך. אם זה אינסוף יגיד מסך, אז אנחנו מבט, זה מסך. אין רק צריכים לצור את ספרים, כן? אין רק גם צריך. זה כן שני הליים, לא זוכר מלא. זה אמן שהיית תרון על הקניש. שפיית הייתה תרון הקניון, ואין בחי זה, ואתה נחציק כמצמסוף, מה אתה זה קניש? אני שזה שהוא כאן בחירה, דבר לכם מה כאן זה זכן רדע, כן? אצלי כאילו זה בחירה, זה כן, יש תתוס את הבחירה, יהיה לסמור, ובניין הרי כתמוף, הוא צריך לבחור שהוא לא יכול, שאין לו בחירה, ומילה כבר יש בוחר,
מרגילות, אז הוא מגיע לתכלה שקדוש ברוך הוא בראת העולם, מריף תסון דרם קל, יחידה יזרו את זה. אין בעצם איך לבדוק. אה? אין בעצם איך לבדוק. אם הוא זמר. אתה יכול לבדוק את עצמך. כשכואב, אבל אני לא יודע שזה כואב, שאני יכול לבדוק את זה. למה אם לא? אם אני נמצא שם, אני לא אמור לדע שזה כואב לי. אז תיכנס למקום שאתה לא רוצה להיכנס לשם, ותגיד אם זה כאב לך או לא כאב לך. לי יש כמה חבר'ה שאני לא רוצה לראות אותה. אני לא רוצה לראות אותה. מעלים את הלחץ דם, נראה את הבחור הזה, והחיים כאלה חבר'ה, שם. וכל שאתה יכול לעבור עליהם זה בג'אבינס, אז התקדמת במשהו. כל שאתה לא יכול, אז יש שם טבע שלא נותנת לך. נקרא לזה כמו שיש אוכל, יש זבובים. כל שלא מנקים את האוכל, הזבובים ממשיכים לבוא. כל שיש איזשהו אחיזה, זה הזבובים, יש, משתלט שם, נותן לך כאבים. ברגע שאתה לא נמצא, אין מה לאכול. כאב זה רק מצב של גוף. מצב של נפש, אין שם כאב. הכאב של הנפש הוא בגלל שהגוף לא משחרר. ברגע שהגוף משחרר, אז הנפש הופכת גם את הגוף לנפש. נפש אתה לא יכול להפוך לגוף, אבל גוף אתה יכול להפוך לנפש. נפש אתה יכול להלביש אותו יותר עם גוף, ואז הנפש הוא מסכן וכואב לו. כל הכאבים זה בגלל שהנפש נמצא בגלות, בקלוי, הוציאו ממזגי נפשי להוי בסך שמחת. ברגע שאני משחרר את הנפש, נותן אמונה, אז לא רק הנפש משתחררת, גם הגוף נפוכת גם לנפש. זה הבדל בין נפש לגוף. די הולטמן, זיין המשגולן, חס, עכשיו, איך אדם יכול באמת לקבל את היסורים, לא רק בצונלי, כמו שאמר, לא בגלל קדוש מונה, לא בגלל ככה איך אני שכנבא אליהם, נעשה זיין באהבה, צד הסוגר, הידיעה שגונס בהם טוב, אף שאין להם מוסר. זאת אומרת, אני מאמין, קדוש ברוך הוא נותן את זה, אני מאמין שיש את הכוח, ושקדוש ברוך הוא מתכוון לטוב, להביא את המקום, שלא יכולת להביא בלי זה. אפילו שאני עכשיו לא רואה את זה. אין מונה, אין מה לראות. זאת אומרת, זה עדיין כואב, זה כואב לי, אתה צריך להאמין שזה. כל מה שזה כואב, חסר את אמונה. הכאב ממנף לי, ללכת לאמונה, עד שכבר לא קורה. לא להרגיש את הכאב, איך? לא להרגיש את הכאב. רגש, הכאב מגיש, אז לקחת את הכאב, למנף את זה כל הזמן. זה כמו דלק, באוטו. יש דלק, נשרף, זה אוטו נוסע. צריכים את הדלק הזה, אדם זקן למשהו, קם בבוקר ולא כואב לו שום דבר, זה משהו לא חי. זאת אומרת, מה נותן לחיות עם הרבונים שלו, אלא מה? הכאב. עכשיו, זה כמו הנשימה. רק יכול לתת לך נשימה אחת קטנה, אבל אחרי זה אתה שוכח שברוך שנותן לך, זה צריך לקחת, אותו דבר כאבים. דברו שהמי הכאבים לא באים ככה, הכאבים באים עם פולסים ככה. כואב, ואחר כך עוד פעם כואב, חלפים זה מרחק של 10 דקות, 5 דקות, אבל סך הכל הכאב הוא לא יותר מפולס, מדופק כמו דופק. רק מה? פחד! ואת הדמיון של הכאב שהולך להגיע. והכאב שהיה, והכאב שלך להיות, נותן לי כאב כל הזמן. אבל הכאב עצמו זה לא יותר משנייה אחת. שהוא מעליב אותך, כן? ואתה כבר בבוקר רעד, הוא ילך להעליב אותי. אחרי שהוא העליב אותי, אני עסוק שהוא עליו אותי. ואחר כך אני כבר עסוק, הוא הולך עוד פעם. וזה כואב לי כל הזמן. אבל אדם שמתמקד ויודע שהפוך, כל כאב בא למנף אותי, זה כבר מחכה לכאב. וכבר מחכה להזדמנות הזאת. ואחרי שזה הלך, הוא מצטער שזה הלך. וכבר מחכה לבא. וזה ההבדל הוא שפה זה פותח אותו, ואם הוא חי בטל, הוא סוגר אותו כל הזמן, ואז הכאב נמצא כל הזמן. לא לומדים את זה בישיב שלכם וקבול הסיסים בהר וחייב להיות בצד הסוגר והידיע שגוד בן טוב שאין המיסיק ממילא היסורים נעלמים ממילא אתה בא להר וכאתה מגע מקום שגור לה לאימו אתה בא מקום של ההר שאין את ליה בדובר אתה יכול להראות את הקודש ברוך בגלל זה הדבר היחידי שמחזיק אותך חי מתחבר
כל מה שאני אומר שזה גוט, אבל אני מתעסק איך אומרים שהיה אחת, אבא לחביץ היה מגייפה והרי במה שכולם יוכלו הביתה מאוד חלב משרד הבריאות תלתה שכולם אלה שלו שייכים לפה שעזרו את העיר כי זה סכנת נפשות היה לו טל מגייס את המלך הלחביץ שרצה הרי את המלך זיצת מסמדש מוסגייס את השתהם זה סכנת נפשות דוקטר חזון אני מראה נזיז במראה מדוע סופיק, צריך הלאים, צריך השטר, מרגיע הם, אני לא חווה על השטר. מיש במראה מלאחר. לא זכר מן ג'ויס, הוא חי את הטבע, יכול להיות שיחיה אחר שעמוד. אבל טרופלוס, בואי נשלולים את זה עבד המאה, זה שפך לשום בחייהם, קרי הם מייסם. צדיקים למיסוסם, קרי הם חיים. למה אפילו במיסה, לאים איזה מתאמין. אמין איזה חוך מתחי בלאי, צדיק למנוסי, יחיה לפטה. שאין כדי צדרו שאפילו מן הלב תכון הקשר בו איזה גיש טוב זה אומר כל זמן שאני מתעסק עם זה אפילו יחסוק סדר בן שלו אני מתעסק עם זה במוח זה מה שאני עדיין הבוננות הזאת, הביטפול הזה הכל הולך דרך המילה זה הכל שאתה צריך לעשות זה מחמם אני רואה שאמר תגיש את הנשימה שם הוא נמצא כל נעשה יסירים והאהב מצד הסוגר והידיע רק ככה המקבל יסירים והאהב יוצא מכלל הגוף עם עסקה שבחוך מריונה שלמעלה מהטבע ואז מה זה עושה פעולה? אמונה שרק למייס השם במורות מקשס הטבע עם השם מזבורות זה גם הופך לך את הטבע גם לנפש אבל צריך לזכור לא סתם אמונה של צוניק זאת אמונה שפילוס אלה תכלס הטויבר הוא היציל למעלה מהטבע אבל רגע שיש לך אמונה גוט אבל פילוס קורא לזה למעלה מ-20 אמו זאת אומרת כל זמן זה עד 20 אמו, אתה יכול לחיות אמונה ואתה יכול להשתמש קצת עם איזשהו הסוג ושזה טוב וקדוש ברוך הוא נותן את זה וקדוש ברוך הוא רוצה למנף אותי אבל אתה מאמין את זה אבל אם אתה לא משתמש עם הנקודה שהקדוש ברוך הוא נותן וקדוש ברוך הוא טוב והקדוש ברוך הוא רוצה למנף אותך זאת אומרת נכנסת למקום גוד בלי להשתמש עם הכוחות שיש לך לחשוב את הטוב, גם פסילוס, חנק יש את הכוח לתת לך את האמונה שהקדוש ברוך הוא מאיר והוא נותן את האור הגרונס, הוא נותן את הכוח ונותן את המנוף, אבל אם אתה נכנס למקום למעלה מעשמה, מה זה מעלה מעשמה? וגייס נוכח את הפוך מריונה, גייס נעמוק עם זה ואתה מגריף עם כסר, דוד פסילוס, דוד כנסת שנשמם שזה נשכן אישי, נשכן שמחה, נשכן חד, ודוד כנסת לשתור שנקשים זה אחר מניש. לוקס נעס חנקה ממשיך עם החוך מהיון הסיכל שבתוך הטבע, אבל בתוך הספר כתוב, אתה מסתכל בתוך הספר, תראו את זה בתוך הספר, בסוף. לוחי נעה חנקה, בסוף, ממש בסוף, נעה חנקה, נו, איש נסקיף פאי היי, אבל זה בסדר. רב כזה אמר את זה. הנה אין החוך מנקרא שמה. אין החוך מנקרא שמה. כמאמה ושמה על לא ישקו על יחצו. חוך מנקרא שמה. הוא קיב פי דלת. עניין החוכמו נקרא שמן איך אתם את זה? חוכמו נתון גם שמן, שמן לא יש כבר יחסו בוס זה על ראש פנמנט שזה נקרא שחוכמו זה עניין חנקה שנכנס יבונם להייכו תימי כל השמנם מה זה תימי כל השמנם? שום דבר לא מסתדר לך אתה כולו עשרה, ווסגי תוזן, דבל גי צמפל, אין לי כוח, אני הולך ליפול. טימי כל השמונה, אימי כל השכליה. שניתמי בקליפה ונופלי בסורך, חוץ פח אחד. מה זה פח אחד? זה אמונה. שהיו חויסם הכהן גודל, זה שאתה יודע שצריך קדוש ברוך היא,
הוא נותן את זה, והכל עם גוד. הקודש ברוך נותן לך את הכוח, הקודש ברוך צריך להביא אותך למקום שלא יכולת להגיע. וזה אף מי שבשכל שלי, בשמן שלי זה כבר תמה, אבל אני יודע שיש איזשהו שמן שחוס בחויסים של כהן גודל, ששם נמצא איזשהו טובה שעניין הסוגר, השגוחה פרוטיס, הכל מאיתו יזבורת וחויסום אי אמס, ומינה ההיא הטוב שאין המושג, ממילא משם is ki onnam ein boy ele kede yom echot hu lo yachol itpashet lekol ha-shmona makomot rak benekuda shechoch me'elyoyne hu lo yachol afshit et ze ad lemata ad lekol ad mibinu mibinu ad asof ze shmona hu lo yachol amshich et ze bekol ha-shmona lama ki kerega yesh timme aber mimena bereich shachayt emuna yesh koach לדוח ברכן למחיצס שכל התים הזה ולהביא להדליק בחזרה את האור בכל השמונה למטה ממנו מזבוכן כל השמונה שיחים שלו ממטה ממנו ולמדק שמונה יומים זה לא מספיק להדליק יום אחד צריכים להדליק יום אחד להבינה יום אחד או הפוך מתחיל ממלכס עד למעלה עד שאתה מדיקציה גם בדזירת אחת הטורגס ונויצה בזבנקה מכיר כאלה מילים זאת אומרת אתה מגיע לאחת הטורג שם אתה מדיק את כל העשר אבל מה לב למעלה מעשר אמרנו זה אמרנו קודם קוף תלשולת בעין אתה סתם אומר אמונה בלי לתרגם את זה שהקדוש ברוך הוא עושה טוב הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח הקדוש ברוך הוא למנף אותך כי אם בחוכמה זה ואת נשנוע כי אם בחוכמה זה הסוג ובשגוך התרוץ שאין השם הוא ילעיר כי בדרך שאינו יסנא יופי בסגוסוי משום ממשך שפר מה שאין כן בכסף הדלי פסלה סול תמינה דלי שולטה בעיינה דוד כפנשי קשים השפורס יאללה